השבוע, אז נשאר רק יום ראשון ושני. הגמרא נותנת משקל רב לטענת מיגו. משקל רב. משקל. מדוע לא חוששים? בכוונה טענת מיגו, מכיוון שהוא יודע שבית דין חייבים להאמין לו. מישהו הבין? אף אחד לא הבין את השאלה הזו. ועוד פעם, למה לא חוששים שאדם רוצה לשקר, לטעון בכוונה טענת מיגו? האדם, מה זה מיגו? מיגו, אני טוען טענה חלשה, אף על פי שיש טענה יותר חזקה. אז אנחנו אומרים, בוודאי, הוא לא שקרן. כי אם הוא היה שקרן, היה טוען את הטענה החזקה. מה לא לשקר? מה הוא מועיל? הרי בטענה הגרועה הוא לא יקבל כלום, אז אין לו שום תועלת בשקר. אבל אם היה טוען את הטענה הטובה, כן היה זוכה. אז השאלה פה היא, אולי הוא יודע את זה? הוא יודע שאם הוא טוען את הטענה הגרועה, יאמינו לו שהיה יכול לטעון את החזקה, ולכן בכוונה הוא טוען טענה גרועה. תשובה. מיגו זה טענה יותר טובה. יש טענה שלא נותנת לו כלום, ויש טענה שבזכותה הוא זוכה. כלומר, הטענה הזו היא אפס, והטענה הזאת היא אחד. איפה הפיקדון שלי? החזרתי לך. זה טענה גרועה. תוכיח שהחזרת לי. יש טענה טובה. נאנס. יביאים צילום של השריפה, ולכן הוא יכול לטעון טענה טובה נאנס, והוא טוען טענה לא טובה החזרתי. עוד דוגמה. הנה שטר, אתה חייב לי כסף. שילמתי לך. תוכיח ששילמת לי, כי לי יש שטר. שווה. אתה טוען ששילמת, תוכיח. זה לא שווה כלום. אבל היה יכול לטעון, שטר טוב, שטר חוב, מזויף. לא היו דברים מעולם. לא חתמתי לך כלום. ועכשיו אתה עושה לי צרות. כלומר, הטענה פרעתי מלווה, היא לא שווה כלום. נראה לנו שפרעת. בינתיים יש לי שטר. אבל הטענה מזויף. היא טענה טובה. פה האישה אומרת, נתייחדתי בהסכמה, נתייחסתי שלא בהסכמה. זה נפקא מינה. אם היא מפותה או אנוסה. היא נאמנת, כי הייתה יכולה לטעון יותר טוב. גם התייחדתי ונאנסתי לא בכוונה. הוא אנס אותי להתייחד. הוא תפס אותי בכוח, סגר אותי בחדר,
זו טענה טובה, הטענה הזאת. אבל היא אומרת, התייחדתי בהסכמה, ונאנסתי שלא בהסכמה. לכן, השאלה שנשאלה, מדוע לא חוששים שאדם רוצה לשקר ולטעון בכוונה טענת ניגו, כיוון שהוא יודע שבדין חייבים להאמין בו. אגב, ניגו זה מדאורייתא, כי זה סברה, סברה חזקה. אבל צריך לדעת, כל זה על פי, כל מה שעניתי, זה על פי המובן הפשוט של הגמרא. של הגמרא, מה זה מיגו, מה לא לשקר. כלומר, זה בירור מציאות. זה אומדנה. אומדנה שאנשים לא, שרוצים לשקר, אם כבר משקרים שקר טוב. ולא שקר לא טוב. מניין שקר לא טוב. הם לא יודעים לשקר. הם לא, אפילו לא יודעים איזה טענה יותר טובה, פחות טובה. הסברתי, זה טענה טובה. משקר מה שבא לו. אז נופלת כל ההוכחה של מיגו. לא. רוב האנשים, אם הם משקרים, הם כבר משקרים טוב. וכן זה בנוי על רוב, מה שנקרא אומדנה. רוב, אומדנה, זה לא ודאות, זה הרע. בסדר. כל זאת, הולכים על פי זה, על פי הרוב. על פי הרוב, לפתור את הבן אדם. אבל לא הולכים על פי הרוב להוציא ממון. הוא לא יכול במיגו להוציא ממון. אז אתה רואה שזה בנוי על רוב ולא על ודאות. ודאות רוב הוא בירור, בירור מציאות. זה מה שפשוט בגמרא. אבל רבותינו האחרונים, בדור הזה אמרו, דבר חדש, שלא כתוב בגמרא. כתוב בגמרא מה לי לשקר. אם כבר הוא משקר, למה לא לשקר שקר שלא שווה? שישקר שקר שווה. אלא אם אמרו, מי זה בדור הזה? הגרנ"לים, הרב אשר וייס, ועוד ועוד. זה כוח טענה. כלומר, גם טענה שהוא לא טען, אבל יכול לטעון, יש כוח לטענה הזאת. זה נקרא כוח טענה. זה דומה לחזקה. אני רוצה את הסוודר שלו, תוכיח שזה שלך. הוא לא צריך להוכיח שזה שלו. אני צריך להוכיח שזה שלי, כי יש לו כוח חזקה. כמו שיש כוח חזקה בחפץ, יש כוח חזקה על טענה. זה לא בירור מציאות, אלא זה מאמר שמי שיכול לטעון טענה, גם אם הוא לא טען אותה, זה כאילו הוא טען אותה. זה חידוש גדול, אבל מה הסברה? כל היכול לטעון כאילו טען. מה זה משנה אם טענתי או לא טענתי, אם יכול לטעון? או יש אומרים, בדין טענינן לי, בדין טוענים בשבילך. אני בא לבית הדין, עדי אדם תמים, לא מבין כלום. אז בית דין טוענים בשבילי, עוזרים לי,
וכן הלאה. או, כן. הרב אמר שזה חידוש חיצול הפרשת. עוד פעם? הרב אמר שזה חידוש כן. מחזיקים לו כאילו יפה לתרום את הטענה. כן, כן. כן. זה כתוב במראה כבר כאילו, שנגיד עם חרשת או שוטה, שאף על פי שלא חייב בטענה, אנחנו מאמינים לה, כי אישה רגילה הייתה יכולה לתרום את הטענה. נכון. זאת אומרת, הכלל הזה, שבית דין תענינן ל... זה נגמר בגמרא, אבל זה לא נמצא בפירוש של מיגו. דוגמה, טוענין שורשים, יש לי שטר, שאבא שלכם חייב לי כסף. יש לי פיקדון, תביאו. טוענים להם. מה טוענים? טוענים להם שהוא כבר שילם. זה סתם טענה, אין להם מושג. זה טענה שהוא היה יכול לטעון. זאת אומרת, מישהו נותן לי פיקדון, תחזיר לי. אני אומר, כבר שילמתי. תוכיח שכבר שילמת. הרי לי יש הוכחה של פיקדון. הנה, יש לי שטר. פיקדון. יכולת לטעון, הפיקדון שודד מזוין. אז למה לא צילמת? כן, אני אצלם את השודד. כלומר, הטענה, נאנסתי, מאמינים לי. הטענה, שילמתי, לא מאמינים לי. אז אם אני טוען, שילמתי, מאמינים לי, כי יכולתי לטעון, נאנסתי. מאמינים, שילמתי. איך הם יכולים לטעון, שילמתי? הרי הם לא יודעים כלום. הם לא טוענים, אבא שילם, יש להם הוכחות. הם טוענים, מקבלים. כי יש כוח טענה לאבא. אבא, כיוון שיש לו כוח טענה, שילמתי, כוח הטענה הזאת עובר אליהם. אף על פי שלגבם לא שייך לומר למה לי לשקר. אם היו רוצים לשקר, במקום לומר, אבא שלי שילם, שילם, היו אומרים אבא שלי נאנס. אבל זה שטויות, הרי הם לא יודעים. בגמרא בבא בתרא, אגב רוב האחרונים זה על בבא בתרא, כי שם יש הרבה על מיגו. אחד בא לבית הדין, אומר, אתה חייב לי כסף, הנה שטר. השני אומר, שטר הזייפה. השטר מזויף. הוא בא לדין אצל רב יוסף. היה שם רבא, הוא לחש לאוזן של רבא. נכון. הווה לי שטרה, היה לי שטר אמיתי, וירקס, איבדתי אותו. אז אמינה, אמרתי, אביא שטר מזויף, שיהיה לי משהו. ככה הוא לחש לרבא. אמר רבא, צריך להאמין לו. כי אם הוא היה רוצה, הוא היה טוען. השטר הזה לא מזויף. אבל הוא טוען, הוא אומר, הוא מזויף. אבל איבדתי. אז להאמין לו, אמר רבא, מאמינים לו, כי זה שקר לא מוצלח. כי הוא הסתבך. אבל הוא השטר, ועכשיו הוא מודה שזה מזויף. זה שקרן גרוע. ולכן אפשר להאמין לטענה שלו. אמר רבא, אמר רב יוסף, חספה בעלמא. זה סתם חרס. חולק על רבא. או... למה הוא חולק על רבא?
כי הוא אומר, מה זאת אומרת? מה? כי הוא סובר כוח טענה. הוא לא סובר ברור. רבא סובר ברור. ואם הוא אומר לו באוזן, זה נכון, זה מזויב. אתה רואה שהוא איש אמת. אבל מי שטוען כוח טענה, זה לא מעניין אותו אם הוא איש אמת או לא אמת, אלא יש לו כוח, כמו חזקה. איזה כוח יש לו? שהביא שטר. אבל השטר הזה הוא זייפה, הוא לא שווה כלום, אין לו שום ערך, זה חתיכת חרס. כלומר, מתי מאמינים לי בטענה שאני לא משקר, כי יכולתי לשקר יותר, אבל הוא בעצמו מודה שזה זייפה. זאת אומרת, אין לו על מה לסמוך, אין כוח טענה, אין לו כלום ביד. אז יש אומרים, זה מחלוקת בין רב יוסף ורבה. יש גם נפקמינות כמובן, כמו כל דבר, בין שיטה זו לשיטה זו, כמו שעכשיו מצאנו נפקמינה. שאלה הבאה, ושכחת לומר, יש אומרים בירור, יש אומרים כוח טענה, יש אומרים שניהם יחד, כי הבירור חלש, וגם כוח הטענה חלש. כשהם חברים, אז זה טוב, זה יפה מאוד. שאלה הבאה. אגב, אמיגו מבואר בריחות גדולה מאוד בשולחן ערוך. בטענות מיגו ובשח, לא זוכר, שהשח מונה 178 מיגו של רמאים. יש גם מיגו שהוא לא שווה, וחכמים יודעים. טוב, שאלה הבאה. המצב מתסכל למרות הטבח הנורא, רבים מאחינו השמאלנים לא התעוררו אפילו ברמה הכי בסיסית של ביטחון צבאי. מה צריך לקרות כדי שיפתחו את העיניים, ואיך אנחנו יכולים לעזור לזה לקרות? צריך לדעת שינויים פנימיים הם לא פתאומיים. אמנם יש מושג תשובה פתאומית, אבל הוא אומר שם, צריך לחפש את נתיבי תעלומה. כלומר, תשובה פתאומית זה לא דבר רגיל, זה סוד, זה רזי תורה. מה רזי תורה? זה נקרא סוד העיבור. אדם יש לו נשמה, נשמה לא משתנה ככה, האופי שלו משתנה ככה, אבל הקדוש ברוך הוא מחליט לקחת נשמה ולשתול אותה אצלו, ופתאום הוא נעשה אדם אחר. זה רזי תורה הדבר הזה, אבל לא כל אדם זוכה לזה, אלא אדם הוא מתאמץ יומם ולילה, בלימוד תורה, בקיום מצוות, הוא לא ישן כל הלילה, הוא עובד את השם כמו מטורף, במסירות נפש עצומה. שובו אליי, אז השם נותן לו עוד נשמה. כמו שיש מחשב, משכלל פה, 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 מוחק, אפשר להוסיף חתיכה, ככה זה נקרא ג'וק, ככה זה חתיכה. אז השם מוסיף לו חתיכה. יש גם להוסיף חתיכה בעייתית, זה משהו אחר, זה דיבור. אבל פה מוסיף, זה נקרא עיבור. זה לא אדם רגיל, אין לו מהפכה בין רגע. אלא אם כן, הוא עבד, עבד על זה שנים ושנים, הוא זוכה. אדם אינו משתנה בין רגע. אדם מבוגר לדעת. אינו משתנה.
אינו משתנה. הוא יכול להשתנות, הוא חייב להשתנות, אבל בפועל הוא לא משתנה. כמובן, זה סטטיסטיקה. יש גם אנשים שמשתנים. הרבה אנשים אמרו, לפני מה שקרה, אחרי ככה, טעיתי, התפקרתי. זה ברבים. רואים אותו, מדבר, ביוטיוב, הוא מדבר, טעיתי. אבל כמה יש כאלה? 90%, 10%, 3%. זה מיעוט. וכנראה שכבר קודם עשו עבודה נפשית פנימית. אדם אינו משתנה עקב אירועים. במי? שבות השופטים, חטאנו, פשענו, חטפנו מכות, חזרנו בתשובה. שוב פשענו, שוב מכות, שוב, טיק, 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 חורבן בית ראשון. בית שני, טיק, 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 חורבן בית שני. היום, טיק, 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 לא חורבן. יירגע, יירגע, לא חורבן. אבל זה רבי צדוק הכהן מלובלין מביא את זה כמה פעמים בשם האדמו"ר משוויצה. ראייה ועלמא לא קני. שני חבר'ה יוצאים מבית הספר, אחד רואה על הרצפה איזה משהו יפה, ראיתי, השני תופס. של מי זה? ראיתי ראשון, תפסתי ראשון. מחלוקת ידועה. ראייה בעלמא לא קני. מי שתפס. הוא אומר אותו דבר בעניינים רוחניים. אתה רואה דברים עצומים, נפלאים. זה לא עושה קניין בנפש. קניין בנפש זה עבודה ארוכה. לא בגלל שהבנתי, תורה זה קדוש. כן, אז אתה כבר חרוץ ולמדן? לא, פרקי אבות. ב-48 דרכים התורה נקנית. עמל רב עם 48 מרכיבים. תורה נקנית. מתן תורה, רואים את הקולות, נעשה ונשמע, חטא העגל פלאץ'. אז מה קרה? יום הכיפורים, מתפלל, מתלהב, מתקדש, מתרומם, אולי מוצא יום הכיפורים, פלאץ'. אז מה קורה פה? זה ראייה בעלמא, לא קני. קני! הדר קיבלו אחשוורוש הרבה מאוד שנים. ולכן, יכול להיות שאדם רואה אירועים עצומים, זה לא חייב לחולל אצלו שינוי. שינוי זה מחשבה, זה עבודה. אתם חושבים ש... יכולים להיות אצלו שינויים. זה גם לא בטוח שיכולים להיות שינויים. עובדה שהוא ממשיך להציק לאשתו. הרבו אומר לו, זה לא יפה, מה גם יאמרו, יש לו תירוצים מהבוקר. זה לא בטוח, אבל יותר. כמובן, תלמיד ישיבה, זה לאו דווקא בגיל 18, 20, 25, זה יכול להיות גם. תלמיד ישיבה בן 80. ורבו בן 90, ומה שרבו אומר לו, כן המפקד, יכול להיות, אבל סך הכל זה נדיר. מסקנה, אם אתם רוצים להשתנות,
על פי שמלחמת יום הכיפורים, זה היה בוץ הרבה הרבה יותר נורא ועמור. למה המהר"ל מסיים כמעט כל פרק בנתיבות עולם ומשפט, ודבר זה מבואר לחכמים ולנבונים? כי השאלה היא, מה מקור דברי המהר"ל? מאיפה הוא הגריל כל הדברים האלה, שהם בסגנון מאוד ייחודי, שלא מוצאים אצל חכמים שקדמו לו? אנשים חכמים קדושים, תוארים עליונים, נשגבים, אבל לא בסגנון הזה. וגם הוא, ביצירותו, לא כתב בסגנון הזה, אלא בסגנון רגיל, הנקרא בלועזית קלאסי, עיין, פירוש, גור אריה על התורה, כמעט הכל, 90%, 98%, לא יודע איך מודדים, זה כמו המפרשים האחרים של, של רש"י, של הגמרא. זה פירוש על רש"י, גור אריה. אז יש שפתי חכמים ועוד פירושים, בערך. אז מאיפה הוא לקח כל זה? כל זה רזי תורה. כל זה הוא לקח מספר הזוהר ומהמקובלים. לא מהאריז"ל, הם היו באותו זמן. אבל הוא לקח מספר הזוהר. אבל הוא מתרגם את זה בעברית רגילה. אבל אפשר לשאול, מניין לך כל הדברים האלה? החכמים והנבונים כבר יודעים איפה לקחתי. אם לא, מה אכפת לך מאיפה לקחתי? זה לא מסכים, מישהו נותן לך מכות. אני מסביר לך הכל בהיגיון. אתה שואל מאיפה לקחתי? כי זה לא מספיק היגיון. תמיד צריך שני דברים. צריך שיהיה הגיוני ושיהיה מקור. אם זה הגיוני ואם יש מקור וזה לא הגיוני, כנראה לא הבנת את המקור. אם זה הגיוני ואין מקור, אולי ההיגיון שלך מבולבל. אז הוא הכל מסביר בהיגיון, אבל יש לזה מקור. זה רזי תורה. פירוש על אגדות הש"ס. יש פה. של המהר"ל כתוב בעמוד השער על פי חוכמת הקבלה. ויש מחלוקת בין המהר"ל לבין רבי אליעזר, שכחתי שמו, מחלוקת חריפה, בפירושו על פי הרגעי אבות. 10 דברים נבראו בין השושות. מה זה בדיוק? אז הוא מביא דבריו, הוא אומר, יש איש אחד בפולין, הוא אומר שמו, רבי אליעזר וזה, והוא תוקף עליו בתקיפות גדולה מאוד, והוא אומר, לא ככה כתוב בספר, הוא מצטט ספר קבלה קדום. זהו, עצבנו אותו כביכול. ואז הוא גילה את האמת. זה לא שעצבנו אותו, הוא לא כתב מתוך עצבנות. הספרים שלו מלא מחיקות מכל הדף מחוק, פסקאות וזה וזה. אבל פה הוא הרגיש שהוא חייב לתת מכה חזקה. לא ככה אמרו המקובלים. נגמר. קודם הוא לא רצה, סברה כזאת, סברה כזאת. אתה שואל למה המהר"ל, למה יש גדולים שאמרו זה מהקבלה, והמהר"ל לא רצה לומר שזה מהקבלה. כי הוא עמד מול אנשים רבים שזה לא בהכרח היה משכנע אותם. הרי אתה רואה שהוא טורח ועמל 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 ועמל. הגר"א הוא לא טורח להסביר.
où il y aurait instinctivité de la motène. אבל המהר"ל, הוא מסביר לך, וטורח הרבה להסביר. זו הסברה סיבובית של המהר"ל. מסבירה א' על ידי ב', ב' על ידי ג', ג' על ידי ד', ד' על ידי א'. נכון. כל אחד מסביר את השני. כי יעקב אבינו הוא באמצע. והוא ישר. כי כל באמצע הוא ישר. לכן הוא נצחי. כי כל נצחי הוא באמצע. וכל אמצע... ככה הוא מסביר. הוא מקשר מושג למושג למושג. איך כתוב? ומכל התעלומות נראה אור. כל מושג לחוד קשה לי להבין, אבל יחד, זו הסברה סיבובית. יש הסברה קווית, מתקדם, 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 מתקדם. יש הסברה סיבובית, אני הולך כל הזמן בסיבוב, אבל מתקדם למעלה. יודעים איך קוראים לזה? לא ראיתם אף פעם? מדרגות? אין, אין, אין. מדרגות לולייניות. אין, אין, אין. הוא דורך על המקום, סוגר סיבוב, סוגר סיבוב. אבל כל סיבוב הוא יותר גבוה. מריבוי סעיפי התעלומה יוצר. היה שרה אשתך באוהל. חז"ל אומרים, הוא גם שאל את שרה. איפה הוא אברהם? בחוץ. מה זה צריך להיות? כי אברהם יסביר מי זה שרה. אבל מי זה שרה? היא תסביר מי זה אברהם. ויחד, שניהם יחד. מבינים. זאת הסיבה שהמהר"ל אומר ככה, המקומות שהוא מצטט בפירוש ספרים של תורה הם מאוד מאוד נדירים. ספר מסילת שש שערים גם הוא בנוי. כולו על רזי תורה, על הזוהר ועל אריז"ל והכל וכל וכל. אבל הוא לא מגלה. זה אנחנו לא יודעים למה. כי שמו אותו בבית הסוהר. טענו שהוא משאיר סקר, שקר, נזרק בבית הסוהר. בנס יצא בבית הסוהר, אבל חתם, הוא לא עוסק יותר בקבלה. אמר לו רבו הרב ישעיהו בסלנא, למה חתמת על זה? אלא מה, ישאר כל החיים בבית הסוהר? בסדר. כל המקורות של מסילת ישרים זה סתרי תורה. אבל הוא לא אומר. אבל יש מקומות, רואים. המרגלים, מה היחד שלהם? רדפו כבוד. איפה זה כתוב? בספר הזוהר. הוא לא אומר זה בספר הזוהר, הוא אומר, רבותינו. איפה אמרו זאת רבותינו? יש משפט כזה? בגמרא? במדרש? בראשונים? לא. זה בספר הזוהר. אבל הוא אומר רבותינו. אפשר לעשות לו צרות, הוא אמר רבותינו. אז הוא, יש מקומות שזה שקוף. הרבה הוצאות של הרמח"ל עם פירושים, כשהוא אומר, אמרו רבותינו להתענג, הם לא מביאים מקור. חלק מההוצאות מביאות מקור מספר הזוהר. אז זו הייתה לו סיבה. אבל הוא עבד עליהם, כי הוא חתם, כן, או פה, בארץ, בגלות, עלה לארץ ישראל, וכתב המון ספרי נסתר. אבל הרבה ספרי נסתר לקחו לו ושרפו לו. אמר רבי שמעון בר בסן, מן השמיים. מסקנה, בינתיים, תלמדו מסילת ישרים. לא, לא, לא רע, לא רע. הרב סיודה אמר, 100 פעמים. הגר"א, למד 101 פעמים, אתה לא בדרגת הגר"א. 100. וספר דרך השם, וספר דעת תבונות, ועוד ועוד, בסדר. לא לדאוג. נשאר לנו מה?
כל זה בגלל אשכנזי אחד שהגיע אצל הרמח"ל, התפעל כל כך כל כך ממנו, וסיפר בכל מקום שהאדם הזה לא רואה איזה משיח בגלל זה, ואז התחילו הצרות. מסקנה, מותר להיות אשכנזי, אבל לפני שמדברים, חושבים היטב, מבקשים רשות. טוב, עד כאן היום, שלושה סוגי דברי תורה.